השיר הבא אני כתבתי בזמן הקורונה, שבהתחלה מאוד הלחיצה אותי, אבל אז עברו איזה יומיים שלושה והבנתי שבעצם התחיל סוג של לונה פארק ענקי. ואז כתבתי שיר להרגעת המצב רוח הכללי, ואיכשהו זה גם מתאים וגם לא מתאים בפוסט על השבעה באוקטובר. אז השיר הבא מוקדש לכם. אני חולה עליכם, חולה על התחת הלוהד שלכם, וכשאתם עושים את העניין, העתיד נראה יותר ורוד, לוהד ומסוכן. לא זה למות עליכם, חולה על המוב החולני שלכם, ואז כשנמכם סוף סוף נבעם, הבטחה גדולה של יופי מתפרסת בעולם. אז כשתבוא המגפה והיא רעה ומנופלת, תחליש את לבבינו, תאכיל אותנו קש, חסרי מורה נתרוק אז בפניה את הדלת, שואבים אמון מהציווי המקודש. לראות ערוץ 2 שלכם הוא נכס צום ברזל עליו שווה להילחם, כשהוא בוהק באור יקרות של ניקוטין, ברור לאיזה יום נפלא העולם הזה ממתין. והתזונה שלכם היא כל כך ייחודית שאלוהים ירחם, את בריאותכם נוטפת כמו אסיס, חזון האחרית מונח היטב בתוך הכיס. אז כשמתגלה השד בתוך קיבה של ארמדילו, וסכין חדה נצמדת כמו סימן של שאלה, בשורת הסתמיות הולמת בקירות הנפש, נשים את מבטחנו אז בצור הגאולה. לראות ערוץ 2 לנצח. אז כשיבוא מלאך המוות והוא בומר על ההיסטור, יקצץ בנפשותינו וישים קץ לחיי, באופק אירועים כהה את הנשמה חודלת, נזכר עבור מה העניין היה כדאי. לראות ערוץ 2, לרצות ערוץ 2, לחשוב ערוץ 2, לנשום ערוץ 2, השיר הבא הוא שיר שניסיתי לבטא בו איזה משהו מהציידגאסט שמשלב... טוב, אתם תראו את מה. Yeah. All right.